שלום, הגעתם לרונה מרקוביץ', הנדי וומן. איך נדע לבחור את גודל המקדח? יש לנו כאן על השולחן מקדחים שכולם מתאימים לפטישון, אפשר לראות את זה מהצד SDS שלהם, של החריצים. איך נדע לבחור את גודל הראש? ובכן, במקרה שלנו בחרנו בדיבלים קטנים, ולכן כדאי להתחיל תמיד בראש הכי קטן. במקרה הזה זה ראש מספר 4. איך נדע אם הוא 4? רשומה הספרה 4 חרוטה על גבי המקדח, כמו על גבי כל מקדח בכל גודל. תמיד כדאי להתחיל בקטן ביותר ולאט לאט לגדול. אנחנו אף פעם לא יודעים עם איזה קיר אנחנו מתעסקים. לפעמים זה קיר ישן, לפעמים זה קיר חדש, לפעמים זה קיר איכותי, ולפעמים זה קיר מתפורר. במיוחד שאנחנו מתעסקים עם קיר שהוא מתפורר, תמיד כדאי להתחיל עם המקדח הכי קטן, בקדיחה הכי עדינה, כדי לשמור על החור הכי קטן, כי תמיד נוכל להגדיל אותו.